הליל הסדר אצלו זה היה דוגמה ומופת איך יהודי צריך להתנהג בליל הסדר. קודם כל צריך שתהיה שמחה, שמחה, הודעה לקדוש ברוך הוא, הגענו ללילה הזה. יש כל פעם שטן מקטרג, יש איזה דבר, אשתו הוא בא הביתה, אשתו לא הכינה מספיק את הדברים, פתאום רואים ששכחו להכין איזה משהו, אין מספיק, לא הכינו, לא חתכו מספיק מרור, או פתאום אני יודע, הרוסת לא יצא טוב, או אני לא יודע מה, כל מיני דברים צצים, כל מיני בעיות. בסדר, אז בנחת חושבים איך פותרים את הבעיה, מסדרים את הכל, ולשבת בשמחה ולהעביר על מידותיו, גם כשיש דברים שמרגיזים אותו, אין, ונפשי כעפר לכל תהיה, במיוחד ליל הסדר. אנחנו אומרים את זה כל יום, אבל לכל הפחות בליל הסדר שיהיה ככה, ולשבת ולהקדיש הרבה תשומת לב לילדים, גם גדולים וגם קטנים. הסיפור יציאת מצרים, הרי ליל הסדר, אבא שלי תמיד היה חוזר ואומר את זה, שכל בן אדם שרוצה שהילדים שלו, הוא ייטע בהם אמונה אמיתית, להתמקד בלילה הזה, לחשוב כל הזמן איך שהלילה הזה יהיה יותר יפה, יותר מלא קדושה, יותר בנחת, ולדבר עם הילדים, בעבור זה לא אמרתי, אלא בשעה שמצאו מאור מונחים לפניך. זאת אומרת, שמצד אחד אנחנו מדברים ביציאת מצרים, מהצד השני אנחנו עושים, אוכלים מצה, אוכלים מרור, שותים ארבע כוסות, זה מאוד מאוד מעורר. עד כדי כך חז"ל מדברים על זה, חז"ל אומרים שמצווה לחלק לתינוקות כליות ואגוזים, כדי שלא ישנו. כליות ואגוזים, אתה מדבר איתם בדברי תורה, כל אחד אומר איזה רעיון יפה, אתה נותן לו כליות ואגוזים. אצל אבא שלי לא היה שום חוכמות. מה שהיה על השולחן זה היה אגוזים. אגוזים, שקדים, ככה, ומי שאומר סברה יפה, הוא היה נותן לו אגוזים. היום, תתן לילד אגוזים, מה אתה נותן לי, מה אני צריך? הוא לא רוצה אגוזים. היום הילדים נהיו מפונקים. אז כל אחד לפי שכלו. יש היום ילדים שאם לא תקנה להם איזה מתנה גדולה גדולה, הם לא רוצים לשבת. מה כל אחד לפי השכל שלו, תראה מה אתה יכול לעשות כדי שהוא ישב. לא, תשים לידך שוקולדים, אני יודע מה, ממתקים, כשר לפסח כמובן, בהכשר טוב, אז זה הילד, זה הוא מסכים. אבל תביא לו אגוזים, מה הוא יעשה עם האגוזים? אבל אבא שלי ככה היה, חזן אמרו אגוזים, אז הוא מביא אגוזים. מה היה יושב, היו אבל, ברוך השם, בגלל האישיות שלו, אז כל הילדים הקטנים, כולם יושבים מסביב. עכשיו, הוא היה מסביר כל מיני קטעים בהגדה, ברמה שילדים קטנים יכולים להבין. ממש ככה. ובשלב מסוים, בעיקר הוא היה עושה את זה בתוך הסעודה. אחרי שהוא גמר את ההגדה, בתוך הסעודה, אני זוכר שהייתי ילד קטן, הייתי בן 3-4, ממש קטן מאוד, אני זוכר. הוא היה לוקח אותי, שם אותי על הברכיים. זו חוויה שנחקקה בראש שאי אפשר לשכוח אותה. שם אותי על הברכיים, מספר על 10 המכות. מתאר כל מכה ומכה, וכולם צוהלים ושמחים מצד אחד. מהצד השני, כשגדלנו, אז הוא היה מדבר, היה באמצע, כל פעם, באמצע הגדה, הוא היה מפסיק קצת, והוא היה מדבר איתנו בלימוד ברמה גבוהה מאוד. כל אחד ואחד לפי שכלו. זה צריך לספר לו את הסיפורים הפשוטים של המכות, וזה צריך לספר לו, לדבר איתו בפלפולים ובקושיות ובתירוצים. אם אתם רוצים, אני אתן לכם עצה טובה, תיקחו את הפירוש של אבא שלי להגדה של פסח. יש שם פירושים כל כך מתוקים, כל כך יפים, שאתם יכולים לשבת על זה, אחר כך לספר רק כל הלילה ביציאת מצרים לפי מה שכתוב שם.